זית עוזר לנו לכל מיני חלקים ועברים בגוף שלנו, כמו לב, כולסטרול, סוכרת וכיוצא באלה. שמן זית מאוד מסייע לגוף שלנו. אנחנו למדנו, כולנו, גם אני, לצרוך אותו משום הסגולות הרפואיות שיש בו. נמצאים על גבעה אחת, תכף אני אדבר על הגבעה הזאת, שהיא חלק מגבעות אלונים. אבל כל הגבעות הקטנות האלה הם חלק מהגוש ההררי שנמצא באזור ההוא, מבט קטן לשם אנחנו רואים אותו, זה האזור של גוש הרי נצרת. אני חושב שאחד הכפרים הייחודיים האלה זה שהרב של נהלל ואשתו. נהלל, היה רב, כן היה רב, היו תימנים, וזה היה רב תימני. הרב זכריה כהן, תלמיד חכם, שוחט ובודק ומועל, איש התורה והעבודה, אוהב הארץ ומכונני אדמתה, נולד בתימן, נפטר בנהלל. הרבנית נולדה בתימן וכו' וכו', ונפטרה גם היא בנהלל. אני חושב שאחד הדברים המרתקים פה זה הצורה של המצבה. בואו נסתכל, כל המצבות הן אבן שטוחה ואבן עומדת שמספר את הסיפור. מה שיש לנו כאן זה אבן שטוחה ולא אבן עומדת אלא קובייה. ומי שמסתכל על הקובייה מגלה שהקובייה הזאת היא קובייה נטו. הקובייה הזאת יש לה איזשהו בסיס למטה ושלושה קווים למעלה. או בעברית פשוטה זה. זו טבע וזו קובייה. כמו תפילין של ראש. נכון. וזה כמו תפילין של יד, אבל זה כיוון שזה אישה, זה לא מציין את התפילין, אלא יש לנו כאן את הדלקת נרות. תוך סיור שלנו בנוי בשיטה של תלוי במטבחים כמה זמן יש לכם, בנוי בשיטה של ארבע תחנות. תחנה אחת כאן נקראת מכון רדיה. המילה רדיה, מישהו יודע למה קוראים למגדל דבורים, לעבודה שמגדל הדבורים רדיה? רודים את הדבש. מאיפה, למה קוראים לעבודה של להוציא את הדבש מהכוורת רדיה? אולי הפעולה שאתה עושה. רדיעה זה שם העבודה להוציא את הלחם מתנור האפייה. רש"י אומר שבזמן קדום הדבורים היו מתנחלות בתוך טבון האפייה. שם העבודה להוציא את הדבורים מהטבון רדיעה, ושמשון הגיבור רדה את הדבש מגופו של האריה. בתחנה עכשיו אני רוצה שנראה את הדבורים בכוורת. אברהם אבינו, בכדי לייצר עשן טוב ומסריח, היה לוקח צלחת גדולה של מרק, שם בפנים זבל של חמורים, קצת פחם, ומקבל אחלה של סירחון. היום ראיתם מה אני עושה? לוקח תערובת של ידיעות אחרונות ומקומונים.